אנחנו מתיישבים בנוחות ומתמסרים לתהליך, עיניים עצומות ברכות, גוף נפתח, נפרס, ברמת התא, ברמת הרצפטורים, ברמת מסלולי הנוירונים, ויחד עם הגוף אנחנו פורסים גם את התודעה כמו מניפה, ועושים דרופ מהראש לתוך הלב, מדליקים בתוך הלב נר, עם האור תמיד שזורח בתוכנו. ואפשר לעשות עוד דרופ מהלב לתוך הבטן, הרכה, התחתונה, לתוך הרחם. ממש נתיישב ככה בתוך עצמנו, בית פנימי, מטופח ובטוח. אין הסערה. יש מקום שהוא החדר האינטימי שלי, בנוי מקירות של אהבה. ובתוך החדר האינטימי הזה, האהבה שלי אותי, החמלה שלי אותי, היא הדבר הכי יציב שתלוי רק בי, ותמיד תמיד קיים שם לבחירתי. ואני עוטפת אותי על כל חלקיי, מחבקת, גם חלקים שאולי דחיתי בעבר, או ששכחתי או הזנחתי. ממש רגע לאסוף חזרה הביתה. אפילו חלקיקי נשמה שלנו שנתנו, ושוב, את כל החלקים, ואנחנו מתיישבים ברוחב. ממש ככה יודעים את הגודל המלא שאפשרי לנו במסע שעשינו עד הלום. Everything we went through mattered, איזה חוויה אנושית, מצחיקה, הזויה, מטלטלת, אינטנסיבית, הרבה דברים אפשר להגיד עליה. זה המסע שלי, לזה התנדבתי. בואו נזכור גם את ההתנדבות שלנו למשחק הזה. ובתוך זה בואו נדע איך כל מה שעברנו הייתה לו חשיבות, ובעיקר מה עוד אפשרי לנו. איזה עוד רוחב פס אפשרי ללב הזה, עוד עומקים של אהבה שלמה, בלתי סחירה ובלתי מותנית, שיותר ויותר מונחכים במערכת ממש כחוויה. עוד פתיחה של החושים האינטואיטיביים שלנו, של יכולות הטלפות, של היכולת לדעת את טובתנו הנעלה, מעבר לכל הסיפורים שיש בחוץ, במדיה, במיינד. יכולת שלנו ממש לחוש, ללוש, את האמת הפנימית שלנו, הייחודית. לחופש מכל רעש חיצוני. איזה קונקטיביטי לעצמנו, בתוך עצמנו, בין המוח ללב, בין הלב והמוח לרחם, בין כל האלמנטים, בין המבוגר, מבוגרת לילד, ילדה, בין הזכרי לנקבי, וגם הקונקטיביטי שלנו למשפחת הנשמות שלנו, למעגל השייכות שלנו, למדריכים, למלאכים, לבריאה. כל ערוצי התקשורת האנרגטיים פרוסים, נסללים מחדש, ממש מטריצה שלמה, רשתות שלמות שנסללות ממש במהירות האור, ומאפשרות לנו חיווט חדש למערכת שהולכת ונהיית יותר ויותר גוף אור, ומאבדת הרבה מהדחיסות שלה.
בואו נדע מה זה אומר ואיך זה אפשרי לנו להתמסר לתהליך הזה בקלות, ברכות, עם חסד, בחסות הבריאה. ובואו ננצל, נרתום את הלונה המלאה שקורית היום, שקורית מחר, יש על זה כל מיני דיונים, זה לא באמת חשוב בדיוק מתי, בימים הקרובים. האור שלה ממש מאיר את הלילה, נראה כמו אמצע היום, כשאני יוצאת החוצה בלילה. ובואו ניתן לאור הזה להאיר גם את המסע הפנימי שלנו, את כל האיברים שלנו, את הלב, את הכליות, את הריאות, ואת כל יתר חלקי ההוויה שלנו. ממש נאפשר עכשיו לפתחים בגוף להיפתח, כדי להרשות לה לחדור אותנו. האור של הלבנה, אם אנחנו נותנים לו להיכנס ולשטוף את חדרי החדרים, אז אנחנו מרוויחים את המתנה שיש לה לתת לנו. כשאנחנו יותר קפוצים או סגורים, אז זה הרבה פעמים מרגיש כאילו היא מציפה אותנו, עושה לנו גאות. אז אנחנו יכולים עם הנשיפה להביא תשומת לב לנחיריים, ממש להרגיש את הדגדוג העדין הזה כשהאוויר נכנס, כשהאוויר יוצא, ולדעת את הנחיריים כמו שני פרחי לוטוס רכים, עם אין ספור עלי כותרת שנפתחים ונפרסים, ודרך הנחיריים החיים יכולים להיכנס אלינו. האור של הלבנה נכנס ושוטף, להיכנס עוד יותר בערב, כשהיא תגיח. אנחנו מסכימות דרך הנחיריים להתמסר לזרימה הזאת שהיא גדולה מאיתנו. אנחנו מביאים את תשומת הלב גם לאוזניים, שני פרחי לוטוס יותר גדולים, גם עם אין ספור עלי כותרת ריקים, נפתחים, נפרסים. איך ממש דרך האוזניים, ממש דרך הצלילים שמגיעים, דרך חוש השמיעה, אנחנו מרגישים בטוחים מספיק להיפתח, לאפשר לאוזניים להיות במלוא הרספטיביות שלהן, ולאפשר לחוש היותר פסיבי הזה לקלוט פנימה את הרטט, את התדר של הלונה המלאה הזו, של הטרנספורמציה שהיא מביאה. וגם נרגיש את הקשר, איך ככל שהאוזניים יותר נפרסות, ככה גם הנחיריים יותר נפרסות, והפוך. כל הפתחים במערכת מחוברים, כל השרירים הטבעתיים. אנחנו ממשיכים גם לעיניים. העיניים שנמצאות רוב הזמן עבור רובנו בגירוי יתר, מופצצים במסרים חזותיים. ועכשיו יש לעיניים את ההזדמנות ממש להרפות מהבקרה. גם פה שני פרחי לוטוס רכים, נפרסים, במלוא הגמישות שלהם. והעיניים יכולות לבטוח באור של הלבנה שחודר ומגיע וממש שוטף את המוח, את הגולגולת, גם את האונה הימנית, גם את האונה השמאלית. איזה פרספקטיבה ישנה יכולה להשתף עכשיו עם האור הזה ולהתנקות. איזה אמונות מגבילות שאנחנו מחזיקים בנאו-קורטקס או במקומות אחרים במוח. יכולות להשתחרר ולעבור התמרה
מהאור שנכנס גם דרך העיניים, גם דרך הנחיריים, גם דרך האוזניים, ועכשיו נוסיף לזה גם את הפה, שריר טבעתי, יודעים דרך הפה גם להוציא וגם להכניס. ואנחנו מרשים לפרח לוטוס הגדול הזה, בשיא הרכות שלו, להיפתח, להיפרס, לאפשר לאור לעבור דרכו בכל הכיוונים, להיכנס, לצאת, לזרום, לשטוף, לזכך, לייתר את מה שסיים, את התפקיד שלו, איזה אמת שלנו, איזה ביטוי שלנו עוד רוצים לקבל מקום בקלות, בטבעיות, איזה חנק שאולי חווינו יכול להשתחרר, איזה שירים של בליעת צפרדעים יכולים להתנקות עכשיו, ומה עוד מזדכך מהראש, מהתודעה, מהחושים, שכל הזרימה הזאת היא ממשיכה לחלחל גם לכל יתר הגוף. אנחנו מתמסרים ומתנדבים להיות נקב. זה מצריך את הרובד הנקבי שבתוכנו, שיש גם בגברים, של התמסרות טוטלית. כמו לעשות אהבה עם החיים, לעשות אהבה עם הלבנה, לתת לה. ממש לחדור אותנו, לשטוף אותנו, לזכך אותנו, להחזיר לנו זרימה אחרת, יותר קדמונית, יותר מסתורית, פחות בשליטה. כשאנחנו מאפשרות למי שיש גוף נשי, גם לפרח לוטוס של הנרתיק, להיפתח, להתרחב, דרכו חיים נכנסים, חיים יוצאים. איזו דרך נהדרת להזמין את הלבנה אלינו, להיכנס, למלא לנו את הרחם, למלא לנו את הבטן. גם מי שיש לו גוף זכרי יכול לדעת את ההוויה הזו, אולי מגלגולים שהיית בגוף נשי. בכל מקרה לתת ללבנה להיכנס גם לבטן, אפילו אם זה מגיע מהראש, מלמעלה, יכול להגיע מכל הכיוונים. ואנחנו מוסיפים פה גם את השריר הטבעתי של הרקטום, איפה שיש לנו נטייה להחזיק את הפסולת, את הישן, לפעמים בעצירות רגשית, מתוך איזה attachment לדפוסים רגשיים שכבר שימו, שלא באמת משרתים. יכולים להרשות לרקטום את הרכות שלו, פרח לוטוס יפהפה, יותר חבוי, יותר אחורי, אבל יפהפה. וגם הוא נפרס בכל הרכות שלו. יכולים לקחת רגע להרגיש את ההדהוד בין כל הפתחים. ככל שהרקטום יותר אפוי, הפה יותר אפוי. ככל שהפה יותר אפוי, הנרתיק יותר אפוי. ככל שהנרתיק יותר אפוי, האוזניים והעיניים יותר אפויות. בשיא הסנסוריות זה בנחיריים, משם התחלנו. האוויר שנכנס ויוצא ממש מלטף אותן. והמערכת כולה מתמסרת מתוך נקביות, רכה ורספטיבית. למקלחת הקוסמית שמגיעה אלינו מתוך הלונה סמי מלאה, כמעט מלאה, תכף מלאה, אפילו יום אחרי המלאות שלה אפשר להמשיך להקשיב למדיטציה הזו, ולתת לחיים לנקות מאיתנו רחוק מאמץ מזערי את מה שבינינו לבין העולם החדש של אהבה צרופה שאנחנו בוראים ונולדים לתוכו. הוא נברא עבורנו, מתמסרים לתוכו.